דוקטור גדעון ברומברג, מומחה לענייני איכות סביבה, תדבר, אני מקווה, על ההשפעות של יחסי ישראל והפלסטינים על נושאי הסביבה, או שגם אתה תביא את עמדת חמאס או המתנחלים. אז קודם כל תודה רבה, אני שמח להיות פה. שמי גדעון ברומברג, אני לא דוקטור ואני עורך דין במקצוע, ואני מנהל הישראלי של ארגון האזורי, ארגון ישראלי פלסטיני ירדני משותף. אני חייב לומר ירדני משותף, זה לא אותו דבר כמו פלסטיני, והרבה עובדים של הארגון בירדן לא קוראים לעצמם ולא חושבים לעצמם כפלסטינאים ולא רוצים להיות פלסטינאים, וזה אני אומר מהם, לא ממני. אנחנו ארגון אזורי שבעיקר מתעסק בנושא של מים, ואני הולך לדבר באמת בנושא המציאות של הסכמי אוסלו ובעיקר תהליך אוסלו והחוסר בקידום של התהליך על נושא המים. אז אם אנחנו מסתכלים על סעיף 40 של הסכמי אוסלו 2 מ-95, הוא בעצם התייחס לנושא המים, הסכם ביניים שהיה אמור להיות 5 שנים בלבד, כמו כל השאר. אבל כאשר אנחנו מדברים על מים, אז זה נושא הרבה יותר מסובך, ושהאוכלוסייה ממשיכה לגדול. אבל כמויות המים בעצם לא ממשיכים לגדול. מה שמאוד חשוב לדבר עליו כאשר אנחנו מדברים על הסכם המים, אז בעצם אז אם אנחנו מדברים על הסכם המים, אז הסכם המים דיבר אך ורק על החלק בתוך האגדה של מקור מים אחד משותף, שזה אקוויפר ההר. אנחנו רואים את הכחול היותר רחב, שהוא בעצם אקוויפר ההר, אבל ההסכם אך ורק מתייחס לחלק הפלסטיני, החלק של האגדה של המים המשותפים, כאשר בצד השני, מערבית או דרומית, מקו הירוק, ישראל בעצם יכולה להמשיך לעשות מה שהיא רוצה. אז יש אמבטיה אחד של מים, צד אחד יכול לקחת כמה שהוא רוצה, הצד השני חייב לקבל הסכמה לגבי כל פעולה הקשור למים. אז אם ההסכמים יש איזושהי הגדלה ראשונית של כמויות המים ששיפר זמנית את המצב עבור הפלסטינאים, אבל עבור כל תוכנית נוספת שהיא באזור C של הגדה המערבית, לא רק נדרש הסכמה משותפת של הוועדה, אבל גם המינהל האזרחי נכנס לסיפור, והיא חייבת לתת אישור נוסף לאזור C. כאשר אנחנו מדברים על תשתיות מים, תשתיות ביוב, אז לא בונים ביוב בלב אזור A או B, אבל בשטחים הפתוחים. אז זה אומר שיש שכבה נוספת של הסכמה שנדרש מגורם ישראלי על מנת לקדם את הנושא הסביבתי, אספקת מים או טיפול בביוב. החלוקה של המשאב המים בהסכם הביניים הזה הוא לא חלוקה שמבוסס על איזשהו היגיון, הוא מבוסס על המצב הקיים עם שיפור ביניים,
חלוקה של מים משותפים, כ-80-20, 80% לטובת ישראל, 20% לטובת הפלסטינאים, מהמים המשותפים, כאשר מים משותפים נוספים, כמו הירדן הדרומי, הם לא חלק מההסכם בכלל, הם לא חלק מההסתכלות במצב הביניים. אז המציאות הזאת נותנת לנו תמונה שעל כל בית פלסטינאית יש מחל מים, אין אספקה סדירה של מים באף מקום בשטחים. כשאתה פותח את הברז, אתה לא יודע אם הולך להיות לך מים או לא, שהעובדים הישראלים של ארגון ידידי כל הארץ הולכים למשרד שלנו לבית לחם, אנחנו בדרך כלל נלך לשירותים בירושלים לפני כן, ושיש 50-50 צ'אנס שיש מים לאסלה, ובית לחם דרומה זה החמור ביותר, וחלק מהבתי ספר ביאטה, שזה יישוב גדול, 100,000 תושבים, וחלק הדרומי של ההגדה, שיש מצב חמור ביותר של אספקת מים, אז בחלק מהימים אין מים בבתי ספר. זה אומר שילדות לא נשלחות לבית ספר בכלל. וכאשר אין מים בבית ספר, ההורים מוכנים לשלוח את הבנים, הבנים יעשו את הצרכים שלהם בחוץ. אבל הם לא ישלחו בכלל את הבנות, ושהם לא מוכנים שהמצב הזה יסתיים. ככה יהיה. אני חייב לומר שזה לא המצב רק בשטחים. הוא גם המצב בירדן ובשאר המדינות סביבנו, אבל הוא חמור ביותר בשטחים, כאשר ההסכם הביניים שקובע את המנגנון הנוכחי לא מאפשר שיפור כמו שיש ניסיונות לשפר את הדברים בירדן וכו'. מצד שני, הזיהום מהאוכלוסייה הפלסטינאית ושל התנחלויות, אבל בעיקר של האוכלוסייה, אם אנחנו מדברים על ההגדה המערבית, אנחנו מדברים על כ-2.5 מיליון איש, אז אנחנו רואים את אגני המים של האזור, כל אגן בעצם חוצה גבולות, הביוב הפלסטיני כ-52 מיליון קוב מים בשנה, בעיקר לא מטופל, יש מתקן אחד של טיפול בשפחים דרומית מרמאללה באלבירה, שגם הוא היום לא עובד בצורה הטוב ביותר, ולכן הביוב מכל עיר פלסטיני, מכל כפר יותר גדול, בעצם זורם או ישר לוואדיות, מזהם את מי התהום המשותף, שאנחנו נהנים מרובו, ונכנס לתוך ישראל וזורם או לים התיכון או לירדן הדרומי ולתוך ים המלח. גם ההתנחלויות יש חלק, ראינו דוח לא מזמן של רשות טבע וגנים שמדברים על כ-17 מיליון קוב מים, מיליון קוב ביוב מטעם ההתנחלויות שלא מטופלים בצורה מספקת. אבל גם ההסדר הביניים שעדיין ממשיך אחרי 20 שנה מאוד פוגע ביכולת לפתור את הבעיות של הביוב. תקופה ארוכה הייתה דרישה ישראלית שכל מתקן לטיפול בביוב שפלסטינאים רוצים לבנות, וזה המדינות התורמות שבעצם שמים את הכסף, הרשות המים הישראלית דרשה שאם קיים התנחלות קרוב, גם לחבר את ההתנחלות. עבר זמן ונחתם הסכם שישראל הסכימה שלא, אנחנו לא נחייב חיבור של התנחלויות, אבל עד היום, בגלל שיש מנגנון שני של המינהל האזרחי, המינהל האזרחי עדיין
מבקש הסבר למה לא מחברים. אז זה כבר לא דרישה, אבל זה מהלך של עיכוב. גם סטנדרטים. אנחנו, הצד הישראלי, דורש מהפלסטינאים לטפל בביוב ברמות שאנחנו דורשים מעצמנו. מדינות העולם לא רוצים לשלם את הכסף הרב שדרוש לכך, והם רוצים להגיע לסטנדרטים יותר נמוכים, יותר טוב מלא לטפל בכלל, וגם זה נושא של עיכוב. אבל אולי הנושא החשוב ביותר, שהפלסטינאים עצמם באים ודורשים ממדינות התורמות, קודם כל תעזרו לנו באספקת מים, ואחר כך את הטיפול בביוב. זה בעצם שיקול לטווח קצר בלבד, אבל על הסדר היום הפלסטיני זה הפתרון לקבל יותר מים בתוך כל בית כל יום. אז אנחנו מסתכלים על כל נחל ונחל שחוצה מהגדה לתוך ישראל, נחל אלכסנדר שהיא לפנינו. עם לחץ הזמן מדינת ישראל מתחילה לבנות מתקינים, זה בעצם יד חנה, אוספים את הביוב כאשר הוא זורם מתחת לגדר. נחל זומר בצד הפלסטיני הופך להיות נחל שכם ונחל אלכסנדר בצד הישראלי, וישראל, כמו שאנחנו שמענו מקודם, שגובעת מיסים, משתמשת במיסים של הפלסטינאים לבנות מתקנים בצד של ישראל, ואנחנו רואים את זה כיום בשלושה נחלים בצד הישראלי. אבל בפועל הצד האונילטרלי הזאת היא לא עובדת, בגלל שכאשר יש לך מתקן אבל אתה לא יודע את איכות הביוב שהולך לזרום להגיע, אז אתה לא יכול לנהל את המתקן. אז כל עונה של שמן זית, העקר באזור שכם ומערבה נזרק לתוך הנחל, כל מתקן נתקע, לא יכול לטפל בביוב, ולכן הביוב ממשיך לזרום. יותר קשה מזה, כאשר ישראל משתמשת בכספים של הרשות הפלסטינאית, לא רק לבנייה של המתקנים, אבל גם לוקחת כסף עבור הטיפול של השפכים שלא חוזרים חזרה לפלסטינאים, אבל הופכים להיות לשימוש חקלאים ישראלים. אז זה גורם למדינות תורמות לא לרצות לתרום עבור הפלסטינאים, בגלל שהם רואים פה שימוש פעמיים בכסף פלסטיני, או שאמור להיות פלסטיני. אז עוד פעם אנחנו יורים בעצמנו ברגל. אם אנחנו מסתכלים על נחל חברון, אותו סיפור, הנחל מתחיל בעיר חברון שמזרים את כל הביוב של העיר, שגם מחובר לקריית ארבע. בעצם שני הערים מחוברים יחד והביוב זורם בנחל משניהם ללא טיפול. אבל בעייתי ביותר זה האזור התעשייה של חברון, שיש שם כימיקלים שהם סרטניים, המפעל אורות ושימוש בכל מיני חומרים שהתעשייה הזאת דורשת, שבעבר בהתחלה של אוסלו, שבמקרה הזה האמריקאים השקיעו כסף ובנו מתקן שמטפל בביוב של תעשיית האורות. בגלל שהתעשייה הזאת, הטיפול בביוב, דרש כימיקלים דו-שימושים, אז ישראל אסרה על כניסה החומר הזה, בגלל שיכולים להשתמש בו לפצצות. אבל גם הביוב התעשייתי הוא בעצם פצצת זמן, שבעקבות ההחלטה הזאת, בידיעה שלא סוגרים את המפעלים האלו, שהחומר הסרטני כן יזרום חזרה בתוך
נחל חברון, וזה המצב כמעט 8 שנים שהחומרים המסרטנים ממשיכים לזרום בידיעה. אנחנו ניסינו לטפל בנושא הזה בשנה וחצי האחרונים, ואנחנו מקבלים מכתבים מהמינהל האזרחי, למה אנחנו מאפשרים את המצב הזה? למה אנחנו לא עושים משהו? לעצור זרימה של ביוב סרטני, מוזר מאוד, זורם לתוך באמצע באר שבע, פארק באר שבע, מבוסס על הנחל הזה, ובעצם חוזר דרך הבשור לתוך ואדי עזה וים התיכון. דוגמה, ממש תמונות, אנחנו לקחנו פה את ה-INSS, השגריר עודד ארן פה, ומספר אנשים רב מה-INSS, לראות ממש את הביוב הגולמי המסכן, מסכן בריאותי את האוכלוסייה, גם הפלסטינאית כמובן וגם הישראלי כאחד. הקדרון, דוגמה נוסף, פה ביוב של מזרח, החלק המזרחי של ירושלים, החלק המערבי מטופל, החלק המזרחי לא מטופל, יחד עם ביוב החלק המזרחי של רמאללה ובית לחם זורם בקדרון לכיוון ים המלח. במצב הזה הארגון מנסה לקדם הסכם מים חלופי, מבוסס על עקרונות שונות לגמרי, אני חושב שאין לי פה זמן להיכנס אליהם, אבל העיקרון על איזשהו צדק בחלוקה, אבל לא רק בחלוקה, גם ביעילות, דרישה פה על הצד הפלסטיני לשפר את היעילות שלה, להשקיע יותר בתשתיות שלה, שגם בצד הפלסטיני יש חוסר השקעה בכלל בתשתיות, ואנחנו רואים את זה במים, כאשר יש עיבוד שכ-30, 40, אפילו 50% מהמים בגלל חוסר השקעה בתשתיות. החשיבות גם להכניס את הנושא האקולוגי בכל הנושא של ניהול משאב מים משותף, ובימים אלו אנחנו מנסים לומר שהמים אינו יכול להמשיך לחכות, והצענו נייר יחד עם ה-INSS שבא וקורא לממשלת ישראל ולרשות הפלסטינאית, ומנסים לקבל תמיכה מקרי האירופאים והקורטט, שאנחנו כן היום יכולים לפתור את הנושא המים כפי שבעבר אולי לא יכלנו. והסיבה שהיום הנושא המים כן ניתן לפתירה, זה חלקי נובע שזה כבר לא נושא של win-lose. לחלק את המים הטבעיים בצורה יותר צודק בינינו לבין הפלסטינאים, זה לא אומר פחות מים לישראל, וזה נובע בגלל ההשקעה הישראלית בהתפלה, יחד עם ההשקעה הישראלית בטיפול בשפחים ושימוש חוזר בשפחים האלו לחקלאות. בעצם כל קוב מים שישראל היום מתפילה זה 1.8 יותר מים במשק המים בכלל, ולכן החלוקה היותר צודקת במים היא לא יבוא על חשבון פחות מים לישראל, זה עניין של כסף בלבד, שונה מכל דבר אחר שלפחות אנחנו שומעים מהצדדים שמדברים על קידום פתרונות כלכליות. הנושא המים הוא נושא, כן, שהוא אחד מהנושא הליבה של תהליך השלום, ואנחנו חושבים שאם אנחנו יכולים לפתור נושא אחד ליבה, זה כן נותן חזון ותקווה שיכולים גם לפתור את שאר הנושאים. יש נושא שכן קשור לטריטוריה כאשר אנחנו מדברים על מים, כמובן תחיל מדבר, הפלסטינאים ידברו על זכויות מים מהירדן וגבול עם הירדן, אבל יכולים כן להתעסק בנושא המים מבלי לסגור סופי
את נושא הגבולות, ולכן זה כן נותן איזושהי אופטימיות מצד אחד, שאנחנו כן יכולים להגיע להסכם סופי, לפחות באחד מהנושאי הליבה של תהליך השלום, ומצד שני, שהנושא המים אינו יכול להמשיך לחכות, ושאנחנו יורים בעצמנו, לא פחות ממה שאנחנו יורים בשכנינו, כאשר אנחנו מאפשרים למצב הנוכחי להמשיך. תודה רבה. תודה לעורך דין ברומברג על הרצאה באמת מאלפת ומאוד אינפורמטיבית. רק סיכום אולי של חצי דקה, כי אנחנו סיימנו את זמננו. אם יש משהו שקצת מייאש, זה לשמוע דווקא על נושא כזה, שהוא לכאורה רק נושא של שיתוף פעולה ברמה הטכנית, של שיתוף פעולה ביורוקרטי וכו', ולראות כמה הדברים קשים ולא מתנהלים נכון, לעומת הרבדים הנשגבים כביכול של של התחום המדיני והתחום האידיאולוגי. זה, אם אפשר לפתור נושא כזה על ידי שיתוף פעולה ביורוקרטי, זה כבר צריך להיות פריצת דרך אדירה. אז תודה רבה לקהל ותודה למשתתפים.